הלו? אמנון! שירה שטיינבוך, המנהלת של שפע יששכר. לא, זה לא אני לקחתי את זה. וגם אם כן, הם עמדו בחוץ חצי ריקובים. הייתם זורקים אותם גם ככה. מה? על מה אתם... אוקיי, לא חשוב. טוב, anyway, אני לא יודעת אם אתה יודע, אבל אני, כמובן, obviously, בוגרת שבט רעות של צופי יבנה. צופים! צופי... תנועת הצופים! היה נכון למלא חובתך, נאמן לעמך ולעצה. ג'ימליה! ג'ים! אוקיי, קצר! אתם מאזינים לטובים שבצופים. אתם מאזינים לטובים. יש ששואלים עלינו, איך אתכם כבר לא שומעים? אז להם נאמר בינינו, הנה הצופים באים. תקשיבי, השכנה מוציאה אוכל, ואני צריך להספיק לפני החתולים. אין לי זמן לזה עכשיו. רגע, שנייה אחת, אני לא...